הזיווג של האדם, זה אחד הפלאים הגדולים, איך הקדוש ברוך הוא מחבר, כתוב, מה עושה בורא עולם? הוא, התפקיד שלו בשמיים, לעשות את הזיווג של האדם. זה אחד הדברים הגדולים, הגמרא מדברת על זה שאמרו, כביכול מה, שאלה אחד, אישה אחד, אחד מחכמי ישראל, הקדוש ברוך הוא מזדק זיווגים, הוא מחבר נשמה לנשמה, מה זה בעיה? אני בעצמי יכולה לשדך כמה שאני רוצה שידוכים בקלות. הסיפור ארוך, לא הזמן לספר את זה. המסקנה היא שרק בורא עולם יכול לתת את האפשרויות של החיבור בין פלוני לפלונית, בת פלוני לפלונית. החיבור הוא לא חיבור רגיל, זה לא רק הסכם. הנישואין זה לא רק הסכם, אלא הנישואין זה חיבור בין הנשמות. הזוהר הקדוש אומר שגבר ואישה זה נשמה אחת לפני שירדה לעולם. והנשמה מתפצלת ויורדת לעולם הזה, חצי בגוף של זכר, חצי בגוף של נקבה. וכשיש, הגיע הזמן של הנישואין, אז הנשמות נמשכות אחת לשנייה, כמו מגנט רוחני, ומתקרבת אחת לזולתה, ואז מגיעים להחלטה להקים בית. לכן הרבה פעמים, הרבה אנשים, בקשר זמן ממושך, אבל הלב לא נותן להם להתחתן. אבל ברגע שמגיע השידוך האמיתי, אתה מרגיש את זה. זה משהו פנימי שאומר לך, זאת הקלה שלך, זאת האישה שלך, והיא מרגישה, זה הבעל שלי. זה משהו שמימי, ככה, זה חיבור בנשמות. לכן, שידוכו של אדם, הזיווג של האדם, הכל מן השמיים. ולכן צריך לצעוד עם האמונה הפשוטה הזו, ולדעת שאם אתה זכית והתחתנת והקמת בית, האישה הזו שאתה חי איתה, היא לא סתם אישה שהגעת איתה לאיזו הסכמה, אלא היא החלק מהנשמה שלך. היא המשלימה שלך. לא נקרא אדם אדם עד שנושא אישה. רק ברגע שהוא נושא אישה, אזי הוא נקרא אדם, האדם השלם.